אני לא מצליחה לתפקד, אני לא מצליח לתפקד, הכל סוגר עליי, אין לי שליטה על שום דבר. אם משהו מהמשפטים האלה מתחברים אליך או אלייך, אם משהו מהדברים האלה אמרת אותם בימים האחרונים, שלושת העקרונות הבאים מדברים בדיוק אלייך. העיקרון הראשון מדבר על מהו תפקוד. תפקוד אומר שאנחנו רוצים לייצר את העיסוקים ולשמר את העיסוקים המשמעותיים שלנו בחיים, גם בימים של שגרה וגם בימים של מלחמה. בימים של מלחמה, שהכל מתערער לנו ותחושת הביטחון נלקחת, אחד מהכלים שאנחנו יודעים ככלים יעילים, היא היכולת שלנו לשמר את הדברים האוטומטיים, להתחיל בדברים שאותם אנחנו לא צריכים להשקיע בהם חשיבה, והם פשוט קורים. העיקרון השני הוא אותו עיקרון שמדבר על מה כן, השליטה. כשאנחנו מאבדים שליטה או שהתחושה היא של אי שליטה, אנחנו נמנעים מעשייה, אנחנו משתבללים. אחד מהדברים שעוזרים לנו במצבים כאלה, היכולת שלנו להסתכל על מה כן, מה בתוך כל הדברים שאנחנו עושים ביומיום שלנו, אנחנו יכולים לנהל והם רק בשליטתנו, קטן, לא גדול, לא שינוי המציאות, אבל קטן ביומיום שלי. העיקרון השלישי שאני רוצה להתייחס אליו, עוסק ביכולת שלנו להתמודדות שונה במצבי חירום, זה לא אותם מאפיינים, זה לא אותם סגנונות התמודדות שעזרו לנו לפני שבועיים. אנחנו בונים צורות התמודדות שונות, ואנחנו לא משווים בין אחד לשני. כל אחד מאיתנו צריך כרגע משהו אחר, וזה בסדר. תאמצו את מה שעובד עבורכם. אני רוצה להזכיר לכולנו שאנחנו נעבור את הימים האלה. בתקופה הזאת, המטרה שלנו היא קצרת טווח, להתייחס להיום, לסיים אותו הכי טוב שאפשר, לטפל בהכל בהמשך. שיהיה לנו ימים בטוחים.